אוקיי, אז שלום לכולם, והיום אנחנו נשחק Dumb Ways to Die. אוקיי, אז connect the wires. אוקיי, זה קל. סתם צריך לחבר את זה, בוא נראה, blow. אני לא הולכת לעשות את זה. Stop the blood. אוי, מה אני עושה? לא משנה. משחק קשה. Faster. Add my sword. להוסיף חרדל. זה קשה. אוקיי. אסחתי. אוקיי, נהנה. אסחתי נקודות. נהנה, טאפ. אוקיי, לקפוץ, לקפוץ. אחד נפל. זה לא אשמתי. זה המשחק, זה לא אשמתי. אגב, כן, הבסט שלי זה 999. דעת מעצבן. אין לי מושג מה אני צריכה לעשות שם. באמת. מינוס 44. חתמס. אוי, זה כל כך קשה. לא ללחוץ על הכפתור האדום. הצלחתי. אוקיי, קונקט, נו נו נו, נמשוך את זה, אוקיי, זה היה קרוב. עצמת הרכבת, עשתה אותי. אוקיי, קונקט ווייס, מה היה זה, אוקיי. יש לו אור, יפה, אני עשיתי עם, עשה צדק. פליפ, פרנס אווי, אוקיי. אתם לא תאכלו את החלקים האישיים שלי. למה אגב הוא רום בתוך בריכה, אין לי מושג. בלו, מרטין, אין לי מושג. Faster. Tab and where to jump. Okay. Whoa. Okay, הצלחתי. מזל. פליט, מה אני אמורה לעשות? טוב, זה הלך. Play again. Okay, patience. Okay. לנקות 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 לנקות. אוקיי, זה היה קשה. מהאש. סטנד באק. טוב, זה קל. ירד לי נקודות, לא פייר. אוקיי, כאן בעצם כל פעם שזה מגיע לחלק הצהוב אני צריכה ללחוץ על האיש הצהוב הזה ואז אני אקבל בעצם את הנקודות ולא אפסל. אוקיי, בלו. לא הולכת לנשוך על המסך. Add mustard. אוקיי, איך שום? Faster. אוקיי, קפוץ, מלא. אני גרועה בזה. אני ממש גרועה בחלק הזה. אוקיי, T-E-C. אוקיי. לא משהו במילה הזאת. אוקיי, לנקות. וואי, זה קשה לנקות הזה. לא הצלחתי. 812. יש, דמות חדשה, בוא נראה אותה. אגב, אני לא יודעת איך לשחק עם הדמויות שאני מקבלת. אין לי מושג. אוקיי, נה. 800 ומעלה, ואני יכולה להשיג עוד דמות. אז בוא נעשה... אוקיי. קונק, טוב, זה... אוקיי, סבבה, ובסדר. עכשיו לקפוץ, קפוץ, קפוץ, קפוץ. אוקיי, מזל, וואי, פיו. תליט עוד פעם. לא, אני אף פעם לא צריכה בזה בכל אופן. מסטרד, אין לי כוח. אני שונאת את המסטארד הזה. אגב, חרדל. אוקיי, לחוץ על האיש הזה, כל פעם שזה מגיע לחלק הצהוב. אוקיי, זה הצלחתי. ממש קרובה ל-800, מאמינה בעצמי. לא ללחוץ על הכפתור האדום, איך אני אצליח? זה קשה. שלום עולמי עכשיו. אוקיי, הצלחתי. יש, דמות חדשה, אוקיי, סוואפ, נה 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 פיו, חוק הזה, פיו פאסטר רר, וואי, אימאלה, אוקיי, אוקיי, עוד אחד, עוד אחד, אוקיי, זל אלף, 1,097 קפוץ, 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 לא, לא וואי, אני קרועה בזה. אין לי כוח, אני עושה תליט וזה לא יודע, אוקיי, יש לי דמות חדשה, בואו נראה אותה. איזה דמות זה היה?
אין לי מושג. בוא נראה את הסרטון. Set fire to your hair. Poke a stick at a grizzly bear. אז כאילו, כן. It's out of date. Use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Get your toast out with a fork. Do your own electrical work. Yourself how to fly. Eat a 2-week old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. Invite a psycho killer inside. Scratch a drug dealer's brand new ride. Take your helmet off in outer space. Use a clothes dryer as a hiding place. Dumb ways to die. So many dumb ways to die. אוקיי, אז אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק ותגובות ולהירשם לערוץ. ביי.